אז בואו נעלה קווים ומתחילים. וואי, מתי האוטובוס מגיע כאן? כן, צריכים לעבור דירה. נכון. איפה הוא? יופי, סוף סוף. ירדן טל. שלום, מה הולך? איך את? בסדר, רוצה לשבת לידי? כן. שלום. שלום, נעמה. ירדן, איך הולך? בסדר. אוקיי, נשב מאחורי. אתה יכול לנסוע לבית ספר, בבקשה. לא, כן. אני מחפש משהו. מה עושים פה? אומייגאד. אמא, מצאתי. אמא, את יודעת שהוא לא כיף לי. אבל מה את אומרת שנטייל קצת? ממש לא. לבית ספר, צ'ק צ'ק. טוב, בואי. נסיע את נעמה. בואי נעמה. היום אמרו לי שאני לא צריכה את הכיסא גלגלים. טאדאם! יופי, יאללה בואי לכיתה. אוקיי, הכיתה שלי שם. שלום. לך, מה הולך? אני בסדר, אחת. טוב. למדתי ללמד של בית ספר. לא יודעת, סקר. טוב, גם אני אעשה. יאללה, בואי נלך לכיתה, אוקיי? בואי כבר. אולי קל לי כבר. אני אעלה. שתצליחו לי. גם קל לי. טוב, שלום. אוקיי. בואי לכיתה כבר. סליחה. טוב, ילדים. רגע. בואי כבר. רגע, אני אקח את התיק שלי. ירדן, כמה זמן. מאיה. אני באה. ירדן. לכיתה. גם אני אצטרף. שכחתי, יש לנו שיעורים אומנות, לא נכון. כן. מה, שוב פעם לא חוצה בספר? אני שכחתי. טוב, לא משנה, יאללה, בוא נתחיל. אני פה, אז אני פה. המורה, אולי תעזרי לי. די כבר. קחי את זה ותעבדי. תודה. אני אעשה פה. טוב, לא שנה. אני אשב פה. שם כולם. אוקיי. אני אהיה כאן. תניחי את הדברים. טוב, המורה. שים את הכובע. טוב. כן, מה אני אציין? אני צריך פשוט דג. זה הציור שלי.
אני אצייר כזה דשא ורוד, עננים, חולים. זה יפה. אני אצייר עם צבע הקסם. קרקד. שלום. מה? טוב, אני צריכה לעשות את זה. תביאו לי צבע קסם, בסדר, קחי חברה שלי. יש, תודה. עניין, בוא נתחיל לצייר. אני אצייר כזה. שמש ועננים. זה מה שאני ציירתי. וואו, איזה מושקץ. מה? גם אני רוצה, תביא לי את צבע הקסם. בסדר, עוד זה ילד. אני אצייר פרה. אני מצדה. בסדר, עניין. תשימי את התלבושת. בסדר, המורה. גם את. מה איתי? יש לי המון כתמים. זה לא משנה. יש פה עוד בגד אומנות. מי רוצה בגד אומנות? אני. שי, אתה רוצה? כן, אני רוצה. הנה כך. תודה, מורה. ביי. טוב, בוא נחזור יערה, שבי במקום. אני כותבת לך למה. לא תכתבי לי, שבי. כן, מדהים, נלמד ספורט. יאללה. טור מסודר, הולכים לספורט. עצרתי את הסרטון, אוקיי. בוא ניתן חותמות בצרורות.